everybody. הדבר ראשון, לפני שהסרטון הזה מתחיל, רציתי להגיד דבר אחד. התחלתי ללבוש גרביים צבעוניות. אז רק שתבינו, חלק מהאישיות שלי וממי שאני הייתה העובדה שכל מה של, כל הגרביים שלבשתי היו או שחורות או אפורות או לבנות. ועכשיו הן צבעוניות. אז היום הזה שאמא חזרה הביתה והביאה לי שלוש חבילות של גרביים בצבעים שונים ומשונים. אז הגרב הזאת אשכרה בצבע טורקיז ויש עליה גרפילד. אוי ואבוי. וזאת עם נקודות ירוקות כאלה ועם למעלה הירוק, וזה פשוט לא אני. כל האישיות שלי הלכה, למה אני לובשת רק גרביים שחורות ולבנות. ועכשיו כשהפסקתי לדבר על גרביים, אפשר לעבור לנושא המשי של הסרטון הזה, ערב יום כיפור. אז מי מכם שצמים, אני מאוד מצטערת, אבל כל אחד באמונותו יחיה ואני לא צמה, אני רוכבת על אופניים. אז מי שלא רוצה לשמוע על איך עברתי את ערב יום כיפור לא בצום, מוזמן לצאת החוצה מהסרטון הזה, כי אני לא חושבת שזה יהיה רעיון טוב שתמשיכו לצפות, ואז תגיבו לי תגובות שנאות בטבע התגובות. אז ערב יום כיפור. יצאתי אתמול בערב עם חברים. קבענו להיפגש בכניסה לשכונה שלי, וחיכיתי להם חצי שעה, אבל לא נורא, אני לא נותרת טינה. והיו שם שני ידידים שלי, כאילו ידיד שלי ואז חבר שלו שאני לא כל כך מכירה, אבל בטבר. אז פשוט רכבנו ביחד כזה, האמת שכמעט לא רכבנו, לרוב פשוט נעצרנו במקום ודיברנו על משהו או סתם פטפטנו. וכל פעם נפגשנו עם חבורת אנשים אחרת, שכולם היו מכיתות ח' בבית ספר שלנו, וממש נהניתי לקרוא להם קטנים כי אני מכיתה ט'. אז בעצם כל מה שעשינו זה שתי ירידות לא ליד הבית שלי, ואז עוד פעמיים את אותה ירידה ליד הבית שלי, שזו ירידה ממש תלולה ומגניבה כזאת ברחוב שמגיע ישר מתחת לבית שלי. אז אני והידיד שלי עשינו אותה פעמיים וזה היה ממש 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 כיף. ועכשיו יש צעקות של ילדים בחלון בגלל שיש מלא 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 ילדים על אופניים מתחת לבית שלי. אוף, אבל מי יוצא בשעות האלה ביום כיפור? חם! אין לי על מה לדבר! קיצר, אם אתם רוצים לראות את האופניים שלי, תמונה שלהם תופיע עכשיו. ואם אתם לא רציתם לראות את האופניים שלי, חבל, כי תמונה שלהם הופיעה לפני זה. אז אתמול גם חזרנו הביתה ב-12 בלילה, 00, ככה שהייתי בחוץ חצי לילה, וממש כיף. וזה כל מה שיש לי להגיד, ואני מקווה שלא שעממתי אתכם, וזה היה סרטון ממש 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 קצר ועלוב, אבל אני מצטערת בכל אופן, כי אני צריכה להתגונן לבחן באזרחות, עזבו אותי. בכל אופן, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם, תנו לי לייק כדי שאני אדע שנהנתם. אם לא נהנתם, אתם יכולים להגיב לי בתגובות למטה, באופן תרבותי כמובן, ולהגיד לי מה לא אהבתם ואני אשתדל לשפר. ועד לפעם הבאה, ביי!